את זה לכיוון של הלא, של אני לא בסדר, אכלו לי, שתו לי, איזה אומלל אני, עברתי בתי ספר, עברתי דירות, מילדות. כאילו חשוב לי לעשות את הדברים נכון, אתה מבין? חשוב לי לעשות את הדברים נכון, אני אומר, אני מאמין שיש חוקים, יש חוקים בבית הזה ויש חוקים פה וברחוב. זה שחשוב לך לעשות את הדברים נכון, זה בסדר. הבעיה היא שרק חשוב לך לעשות את הדברים נכון. אין לך, אתה צריך עוד שניים. חשוב לי לעשות את הדברים לא נכון. אתה אצלך, זה הנכון, ואני חייב, אצלך זה מחויב. מחויב שאני אצמד לסטנדרט החברתי. כן. במחויבות. יש לך אלוהים, קוראים לו סטנדרט חברתי, אתה משתחווה לה, מתפלל, נותן לו צדקות, עובד משהו. חיים ממנו חרד. כן, כן, הוא מעניש אותך, הוא מעניש אותך לגיהנום, אם אתה מפר את חוקיו. בדיוק. אתה חושב, אשכרה אלוהים. כן. ואם אתה עובד אותו מספיק טוב, אז הוא משלם לך כסף, כאילו הוא נותן לך גן עדן, תחושה טובה. אם אתה לא, אז... בדיוק. אז מה עושים? אם היית פוגש בן אדם דתי שמאמין באלוהים, מה היית אומר? אתה אומר, תבדוק את האלוהים שלך. אתה אומר, תראה, זה באמת ככה? כאילו, בטוח, אתה פגעת, כאילו. עכשיו בוא נלביש את זה עליך. אז הנה, אתה תשאל את זה על עצמך. אני מנסה לתת לך זווית שתצליח לראות מבחוץ. אני לא אומר לך, תכפור באלוהים הזה, לגמרי. יש גם אלוהים כזה, אוקיי? יש גם אלוהים שקוראים לסטנדרט חברתי, יש אלוהים שקוראים לחוקי הפיזיקה, יש אלוהים שקוראים לחושים, יש אלוהים שקוראים לשכל, יש הרבה אלוהים. אבל אני אומר, תהיה אתה אלוהים. זאת אומרת, תסתכל מבחוץ, שאתה לא תלוי באלוהים האלה, זה רק דברים יחסיים, זה לא אבסולוטים. אצלך אתה הרבבת. כאילו יש להם כוח עליי, הכוח של הקבוצה. הקהילה... תלמד משהו. שאתה אומר, יש להם כוח עליי. איפה אתה שם את עצמך? אתה לא, אתה מסיר אחריות. כן. אתה מסיר אחריות. במקום להגיד, אני נותן להם כוח, זאת אומרת, יש להם כוח עליי. עכשיו, אז תשאל אותי, אבל מי אמר שאני נותן להם כוח? אולי באמת יש להם כוח עליי. נכון? כן. עכשיו, אני שואל, מה אתה חושב? שיש להם, שהם משהו שהם בוחרים לך מה להרגיש, או שאתה בוחר מה לתת להם, או שאתה לא יודע? אני לא מרגיש שאני בוחר, אוקיי? אני מבין את זה. מה אתה חושב שהאמת? האם אתה חושב שהאמת שאתה בוחר לתת להם כוח, או שהם מחליטים מה תרגיש, או שאתה לא יודע מה האמת? שאני לא יודע מה האמת. תקשיב טוב טוב. אם אתה לא יודע מה האמת, אז אל תגיד להם יש כוח עליי. תגיד, יש, כשזה, כשצועקים עליי, אני מרגיש רע. אל תגיד הם. כאז אתה כבר גוזר לדינך, שהם משפיעים עליך. כן. פעם, אם אתה לא בטוח שזה הם משפיעים עליך, אז למה אתה משקר? למה אתה אומר, להם יש כוח עליי? אתה לא בטוח שזה להם יש כוח עליך. חוץ מזה, איך אנחנו יודעים שאתה לא בטוח? אם היית בטוח, אז גם לא היית מתמרד נגד זה בכלל. נכון. מה הבנת? שאני בעצם סוגר פה את ה... אני אומר ככה זה, ברגע שאני... אני אומר להם שכוח עליי. ואתה גם לא באמת מאמין לקח זה. כי אם היית מאמין לקח זה, לא היית נלחם בו. אם היית אומר להם יש כוח עליי, אז אין מה לי לך. זה היה ככה בזה. נכון? כן. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. אוקיי. אתה עכשיו נמצא איפשהו, ואתה יושב איפשהו נגיד. אוקיי? ומישהו מעיר לך. כן. מה עובר לך בראש? לא, בוא נגיד שזה עכשיו קורה. לא, אבל כאילו אני מנסה כאילו לראות אם זה נפתר הבעיה. אני רוצה לתקשיב, אני מסביר לך משהו. כן. בעולם הזה שאתה חי, אתה פועל לפי חוקים חברתיים, נקודה. אין לזה פתרון. כמו שאתה חי, אם כן אתה רוצה תחיל במדבר, או שאתה רוצה לזרקו אותך לכל. אני פועל לפי מה שאני חושב, ואני פשוט מקווה שבמקרה זה יתאים לחוקים של אותה סביבה, כי כל סביבה יש לה חוקים אחרים. כן, אבל אתה לומד את חוקי הסביבה. שאתה מוגע לסביבה, אתה אומר. בבית שלי אפשר לשים רגליים לכיסאות, להפך, אצלי אם שמים רגליים, אני אומר איזה יופי, מרגישים בנוח. בבית אחר, אסור לשים רגליים לכיסאות, זה לא יפה, ואז מהירים לך. אני רוצה שאתה תגיע למצב שמבחינתך לעמוד בסטנדרט כלשהו, זאת תהיה אפשרות ולא חובה. אצלך זאת חובה. אתה מרגיש שאתה חייב לעמוד בסטנדרט החברתי, וההתלבטות היא רק מהו הסטנדרט החברתי, והאם עמדת בו או לא. אבל אתה לא שואל את עצמך, האם אני בכלל מחויב לעמוד בסטנדרט החברתי? מי אמר שאני חייב לעמוד בסטנדרט החברתי?
אני לא רוצה לעמוד בסטנדרט חברתי, אני רוצה להיות חופשי מזה. אני רוצה לעשות מה שבא לי.